תודה לעמית שריכזה את יום העיון. ככה חשבתי על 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 בעצם אנחנו עוסקים היום בהתמכרויות התנהגותיות, ועד לפני כמה שנים זה תחום שככה שלא היה ממש מוגדר. עד לפני כמה שנים ההתמכרות הייתה יותר קשורה לתלות בחומרים ממכרים, תלות פסיכולוגית, תלות פיזית, אבל בחומרים ממכרים. ובשנים האחרונות, כתוצאה מהזמינות שלנו לאינטרנט, למדיה, סמארטפונים, קניות, הרי אנחנו יודעים שהיום קניות, יש מלא קבוצות לקניות, קבוצות יהודיות, פותחים בפייסבוק, פותחים קבוצות רכישה, זה נושא שהוא ככה מאוד מאוד נגיש לנו, ובעצם גילינו שיש שכיחות גוברת בתחום ה... שכיחות גוברת בעצם בדיווחים על התנהגויות כפייתיות. והשאלה היא ככה, איפה עובר הגבול בין התמכרות להתנהגות נורמטיבית, מה משוייך להתמכרות, ואנחנו ננסה ככה לענות על זה היום, לענות על זה היום, במהלך היום. ההרצאה... תודה.